קאמר רחוק, ריבאונד רחוק. ווילסון משתלט עליו דרך טישמן. פנימה למיטשל מול שלושה ירוקים, זה לא מפריע לו להניח, ואין מפריע. בשתי זריקות עונשין, ב-34 השניות האחרונות. גוט רוצה שלש השנייה. גולן, גוט. 81-60, טישמן. תשמע, מיטשל כל פעם שהוא רואה את שוברוביץ' עליו, זה חגיגה. כן, ואז תיסע לגנר לפגוש את גלבוע גליל. ובשבוע הבא... וחיפה מערכת את הרצליה בבית ביום שני. כן. ואתה אומר, יש עוד בית תחתון ועוד יש מספיק משחקים, אבל איך שהם נראים, אין שום סיכוי שהם ינצחו. רע מבחינת הירוקים ונמשך קטסטרופה. כן, אתה יודע, 10 נקודות ברבע הראשון, זה כבר יראה על המגמה, וכשירדו להגנה תתקשר אליי. כל שוב, ברכות. קהל של ראשון ככה מתרגל כל מיני קריאות עידוד חדשות, ישנות, משחזר, התגעגע גם הוא כמובן לפרקט. כל שוב.